אני לא מאמין. תראה את המפק שלה, אני בשוק. חברים, היום זה ולוג 200, אנחנו עושים קמפיין של אוהקר. החלטנו להפתיע את הצופים ולכבוד הוולוג 200 לעשות שום דבר מיוחד! זה לא כזה מרגש אותי, ולוג 200. מה עושים לכבוד ולוג 200? אני חושב שצריך לעשות משהו מטורף בערב, לחגוג משהו. לך יש משהו מטורף היום בערב. אתה מתחיל איתי עוד פעם, תעזוב אותי בשקט. אז היום בערב יש לך דייט. איך אתה מתכנן לכבוש אותה? וואי, להצחיק אותה, מלא, הכנתי כמה פאנצ'ים היום בערב. מתל מנצל את כישורי הסטנדאפ שלו בשביל לכבוש בחור. היית רוצה שהפרטנרית שלך תהיה סטנדאפיסטית? חד משמעית. אם היא יפה והכל וגם מצחיקה, וגם מצחיקה ממך? מה צריך אותי במערכת היחסים הזאת? אתה מאבד את כל הערך מוסף שלך. אז רגע, היום אתם נפגשים? כן. מתי? אני אוסף אותה ב-9. לאן אתם נוסעים? למה אתה רוצה לדעת את זה? לא, רק צריך לדעת, לאן אתם נוסעים? ל-Yes Planet. אוקיי, אז להיות ב-Yes Planet בשעה 9. לא, לא, לא. חברים, לכבוד הוולוג 200 ארגנו רקדנית ג'ינג'ית. אני התחלתי להבין שאני מביאה לך הרבה תוכן, אתה יודע? מה הדברים שכאילו קורים בזמן האחרון? מאיפה התמונה שהיא המקרר? אני לא מאמינה ששמתם את התמונה הזאת. לא, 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 אני לא מאמינה ששמתם אותה. את עושים לה זום כאן. אל תצלם את זה. שלחי תמונה יפה שלך, אני אדפיס. שלי, אני יוצא בערב עם בחורה, אל תרצה. איך הדייט היום? לא, אבל זאת היא מפעם קודמת עם המסכה הבריזה לך, לא? עכשיו אני יוצא מישהי... אחרת, יש מישהי חדשה שהולכת להבריז. אני אומר לך שאתה לא מכיר שום דבר ממה ששני. ברגע שני נכנס לדלת, שום דבר לא נכנס לבלוג, אחי. שום דבר לא נכנס לבלוג. נשבר לי הזין מהבחורה הזאת. שלי אומרת שלום לגל. גל חולה על שלי. שלום גל. זה הריאקשן הכי טוב שהוצאנו מגל מתחילת הפרויקט. זהו, אתה עוזב אותנו? כן, אני הולך. יש מצב שאתה נכנס לזוגיות רצינית? החלט מקווה. אפס כמוך, מי אחד כמוך, אני לא מבין. נשבע שאני גם לא מבין. יאללה, ביי, להתראות. וואי. אוהב אתכם. הוא גמור. טוב, אז מתן עכשיו בדייט, ואני בטוח שהוא מתרגש, אבל הוא שכח משהו מאוד מאוד חשוב, את האזיקים שלו. מתן, אזיקים! מה אתה עושה? שכחת אותה. מה אתה עושה? לא מאוד, שר. שר, די! לא, שר, אני ארוג אותך, לא. איך הולך לכם? טוב, עד שהגעת, בגדול. הולך טוב? נו. כמו אחי. מה הוא? כמו אחי. אתה יכול להסביר לי מה זה הזיקים האלה? אני עדיין באו כמו אחיה. שמישהו פה ייתן לי תוכן! ממש שלך בעל את פוקטוורק על הדבר. מה זה? מה? מה? כשאתה עולה פה על השולחן הוא דופק פוקטוורק. למה אתה עושה לי? הוא דופק את פוקטוורק על השולחן. שם יד לתורת התוכן, חברים, זה ראוי להערכה. קחו בחשבון שאיתו סגרנו שטח. יש סיכוי שזה יפגע, אתה יודע, אבי. כן, סבבה? אבי! עכשיו אתה. אבי זרוק על הקיר. הוא סממק, איזה חור עשה לי ביד. תראה לי. אבי! אוקיי, זה משפיע. תפליט בעלילה. אני מקבל את זה ככה, זה פחות שטח, לא? רגישה בסדר, רוני? בקשה ממש נינוחה. רוני טוענת שיודעת טריק מיוחד עם הידיים. ואז אתם לוקחים את היד אחד אחורה. אחד אחורה. ואז פשוט עוד אחד. מה? What the fuck? איך לא אמרת על זה עד היום? עכשיו תלחץ לי יד, כשהיא הפוכה. היא הפוכה עכשיו? כן. אני לא מאמין. תראה את המפק שלה, אני בשוק. רוני, את חייבת לעשות עם זה משהו. מה איתך, מתן? אתה גם יודע? אני לא יודע עם הידיים, אני יודע עם הראש. נו, תראה לי. אתה רוצה לראות? כן. מוכן? כן. יו. מתן? מתן, אתה בסדר? מתן? יש לנו את זה. סגור.
זה עולה היום חברים, אני שמתי את הוולוג שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. כמו שראיתם, לא עשינו שום דבר מיוחד לכבוד ולוג 200. לא יודע, לא חשבנו, לא תכננו. מי אמר בכלל שצריך לחגוג את ולוג 200 ולא את 201? מתן, מה הלוז? אני חושב שצריך לחגוג את ולוג 201 ולחגוג את ולוג 302, 403. אנחנו נחליט את הוולוגים אנחנו חוגגים. אנחנו ניצור את החוקיות. חוגגים את ולוג 201. אז זה באמת הרבה יותר לגיטימי, כנראה שנעשה את זה בסופש וזה פשוט יצא לוולוג 201. שאלה אותה ענק לרוי כהן ואני חוזר רוי, לא רוי, רוי. כי הוא רשם את אצלו, הוא כתב זה רוי לא רוי. רוי, תודה רבה שאתה צופה, תירשמו כמנו, יתפלו את הפעמון ותעקבו אחרי גם באינסטגרם, ואנחנו ניפגש בוולוג הבא חברים, לאהבתכם.